השתבח שמו לעד, יעקב בנימינוב, שהוא היה עבר, הווה ועתיד, ושם יש בקודש. אין כפר מעליו. האיש שהוציא אותי מדעתי כמעט כל ערב. רוצים לשמוע סיפור על יעקב? יום אחד, הוא היה מצלם אותי שנתיים, השתבח שמו לעד. איזה כיסופים יש לי אליו. הייתי מכין שיעור, סתם דוגמה עכשיו, שיעור על גירת צדק. בסדר. נוסע איתו לנעריה, רבנו, מה קרה יעקב? אתה לא יודע מה ראיתי היום. מה ראית עם יעקב? הייתה איזה אחת בעבודה עם כיסוי ראש, איך היא דיברה אליי? זה בתורה? זה חוזרת בתשובה? לא תגיד לי אתה! יעקב תירגע. לא, זה... כל הדרך מדליק אותי. מה, זה לא בושה? יעקב, מה קרה? לא! יעקב, מה אתה... לא, רבנו דבר על זה! יעקב, עזוב אותי, הכנתי שיעור. אני יודע, אבל... טוב, מגיעים לנעריה, אני כבר לא בראש של השיעור שהכנתי. אני לא זוכר מה הכנתי. אני מדבר רק על שם כיסוי ראש שיש לה פה גדול. טרח, בואו כל השיעור. רגע, רגעו! סוף השיעור הוא בא, אני אומר לי. הרב, צריכים שיחה בצד. יעקב, מה קרה? הרב, נשבע לך, ביקר לי. נשבע לך, בתורה, באמא, בסבתא, בדודה, בסבא של רבא שלי. במי אני לא נשבע? יעקב, מה קרה? נשבע לך, צילמתי כל השיעור. נו, לא לחצתי על הקלטה. יעקב, באמא שלך? רבנו, אל תיכעס. לא, מה יש תיכעס? מת השם בלב, בא לי להרוג אותו. בלב, אני רואה אותו טוס. עכשיו אני אומר לו, יעקב, מה, אין זוויות, כל הכל. אבל עכשיו, הוא שיהיה בריא, הוא נייד. כל השיעור, צלח, צלח. הוא לוקח דברים ברזי, יעקב לוקח דברים מה. עכשיו יש לו אצבעות של רובה, יעקב ידוע בשם רובה. כן, יעקב רובה. עכשיו יש לו אצבעות השתבח שם הולד, כמו השתבח שם הולד, מה שצרים בין ה... איך זה שכחתי כבר, בין ה... לא, אתה כפר הלכת רחוק. נו, איך זה נקרא פה, הנה הייתי קונצל, קראתי את זה הרבה, נו. ספנסרים, יעקב זה ספנסר, הוא שם את זה, השתבח ש... יעקב, השתבח שם הולד, אמר לי, רבנו, אני כפר עליך את הרדע שצילמתי, לא שצילמתי, פשוט לא הקלטתי. כפר עליו. היה בא אליי הביתה, אלי היה מדליק אותי, היה משגע אותי, ככה מתנהג בן תורה, ככה, יעקב, אתה צודק, נעשה שיעור על בן... לא, היום, היום, יעקב, לא הכנתי. אני סומך עליך, סומך עליך, הייתי בא, אומר, טוב, יש לי איזו הקדמה קטנה, יש משהו כואב לי. אני רוצה כמה דקות לפני שמה שהכנתי את השיעור, הייתי מסיים את השיעור שעה וחצי, רק על מה שהוא ביקש. יעקב זה הלב שלי, יעקב זה בן בית שלי, משפחה שלי, זה אח שלי. היום הוא שותף של אח שלי, והוא לא פחות מאח שלי בשבילי. יעקב זה הלב שלי, אני אוהב אותו, אני אוהב אותו אהבה גדולה.